איתנו על הקו, יש לנו אורח חגיגי, נכון? מכובד. הסופר דרור משעני. היי דרור, מה שלומך? בוקר. בסדר, נמור. מה שלומך? בסדר, בסדר, תודה על הזמנה, אני שמח לדבר איתך. ואתה סופר, חוקר ספרות, עורך ומתרגם, זאת אומרת, אתה גם לפני וגם מאחורי הקלעים של הספר. וגם קריין לעת מצוא. האמת שזה הייתי שמח לעשות את זה יותר, נורא נהניתי מזה. בוא נשמע רגע קטע שלך קורא מתוך הספר שלך, אמונה. מרגע שעושים לה את הבדיקה, היא מחכה לטלפון מהשוטרת. ומתכננת מה להגיד על התוצאות. גם ההסברים של אבי אדרי על תנאי השחרור ומה שצפוי בהמשך החקירה לא מחדשים לה. עד שיגיעו תוצאות הבדיקה, המשטרה תדבר עם שכנים, עם הגן, עם קופת חולים, עם בני משפחה. ינסו לברר אם ליאורה הייתה בהיריון, אם היא סיפרה למישהו שהיא הולכת ללדת. הכל היה צפוי והובה בחשבון בתוכנית שעלתה לה לראש כשהתינוקת עוד הייתה בבית. דור, איך זה מרגיש לקרוא ספר שכתבת? האמת שהיו עליות וירידות בתוך ההקלטה, עשיתי את זה בין 3-4 סשנים, היו רגעים נורא מרגשים, רגעים שפתאום משהו בפורמט הזה, בזה שאתה מקריא את הספר, שזה בעצם דבר שסופרים לא עושים, רובם, היום, פעם זה היה קצת, זה היה נהוג קצת יותר, למשל פלובר, זה היה ידוע שהוא מקריא את הספרים שלו בכל רם, בשלמותם לפני אנשים, לפני שהוא מפרסם אותם, אבל היום סופרים למעטים לעשות את זה, נתכוון לפני הפרסום ושלא לצורכי הקלטה, ופתאום ההקראה הזאת בכל רם, היא מחברת אותך לספר באיזה אופן אחר, ברגעים מסוימים, אבל יש גם רגעים קשים, יש רגעים שאתה מתעייף קצת, ולא שתית מספיק מים, ואתה מקליט כבר איזה שעתיים או שעתיים וחצי, ופתאום הספר שלך נראה לך משעמם, ועייף. והיו קטעים שפתאום אמרת, הייתי מוחק את זה? הייתי משנה את זה? כן, בטח. באמת? המון, המון, המון. המון, שוב, קשה לפעמים בתוך המעשה של ההקראה, להבחין מה באמת אתה צודק, כלומר, איפה המשפט באמת היה צריך לרדת, או האם אתה כבר בשלב העייפות שבו אתה פשוט רוצה לגמור את ההקראה, אבל כן, יש רגעים, בעיקר כזה בתחילת סשן, קצת יותר חד ופחות עייף, ואז דווקא אתה יותר נהנה מהקראה, ובתוך ההנאה הזאת אתה פתאום רואה איזה משפט שהפורמט הזה של ההקראה פתאום אתה מבין שהמשפט הזה לא מספיק מדויק או לא נכון, או צריך היה להיכתב אחרת. עצם זה שקראת הספר שלך בכל ישפיע על המשך הכתיבה שלך, או כבר משפיע אולי על איך שאתה כותב? שאלה מצוינת. קשה לי לדעת, אולי כשאני אגמור את הספר הבא, אז אני אגמור לכתוב אותו, אז אני אדע לענות על זה יותר. אני חושב שיש משהו בקרבה הזאת לספר שקוראים אותך להקשיב לו קצת אחרת, לא רק לדיאלוג אגב, נכון שאולי בדיאלוג אתה מרגיש את זה קצת יותר, ואני סופר שכותב לו מהדיאלוגים, אבל לא רק זה, לא רק זה. אני חושב שכן יש משהו באיזה קשב לקצב של המשפט שאולי אתה יותר רגיש אליו עכשיו אחרי ההקראה. ואתה כותב בז'אנר הרומן הבלשי? סדרת הספרים שלך כוללת את תיק נעדר, אפשרות של אלימות, האיש שרצה לדעת הכל, שלוש ואמונה, והדמות המרכזית היא הפקד אברהם אברהם. מה תוכל לספר לנו על ההשראה לדמות הזאת? אברהם הוא חוקר משטרה, לא זוטר, אבל הייתי אומר ככה בדרך דיוני כשהסדרה הזאת מתחילה, שעובד במשטרת חולון, מאלה שלא מקבלים את התיקים הגדולים, לא מאלה שחוקרים את, לא חוקרים ראשי ממשלות, נשיאים ו... התיקים שמגיעים לתקשורת, לפחות ככה זה היה בתחילת הדרך שלו, הוא חוקר קצת, איך אני אגיד לכם, אומרים עליו שהוא קצת אפור, אני לא יודע אם אני אוהב את ההגדרה הזאת, הוא לא חוקר, הוא לא גאון, הוא לא מבריק בשום צורה, הוא לא קרוב לבלשים שאנחנו מכירים, נגיד מהספרות האנגלית הקלאסית, מין הרקול פוארואים כאלה, יש בו משהו אבל שמתחבר רגשית מאוד מאוד חזק לחקירות שהוא עושה, ולאנשים, לסיפורים האנושיים, לטרגדיות שהוא פוגש, ומתוך המפגש האנושי הזה, נדמה לי,
הרצון שמתעורר בו לעזור לאנשים שהוא פוגש, גם קורבנות ולפעמים גם פושעים, נולדת המחויבות שלו והדבקות שלו, הצורך שלו להגיע לאמת. הוא ככה התקדם מספר לספר, בספר האחרון באמונה הוא כבר מתעסק בתיקים, או לפחות נדמה לו שהוא מתעסק בתיקים יותר חסובים, וזהו, והוא כזה מדי פעם עוזב אותי ואת חולון ועובר לכל מיני מקומות עם הטלוויזיה, עכשיו מצלמים סדרה לפי הספרים האלה בארצות הברית, ואברהם הפך לפקד במשטרת ניו יורק. איך קוראים לו? שהוא יחזור, קוראים לו אברהם אברהם. וואלה, אברהם אברהם? בדיוק, הוא יהיה בעצם מין שוטר יהודי ניו יורקי ב-NYPD. מי השחקן? השחקן הוא ג'ף ויבוש, הוא שחקן יהודי, גרמני, אמריקאי, ששיחק בסדרה שנקראת אנאורתודוקס, שחקן צעיר. וואו, תגיד, יש לך סיי בעניין הליהוק והעיבוד והתסריט? כשהספרים שלך הופכים לגרסת המסך? בסדרה הישראלית כן, בעיבודים הישראליים, עשתה סדרה טלוויזיה לפי שני הספרים האלה בישראל, ושם אנחנו עובדים על העונה השנייה, ושם יש, כי שם אני שותף לתהליך היצירה. בארצות הברית למשל לא ממש. אני מקבל עדכונים, ואני שוכב לי פרקים, ואני קורא אותם, אבל באמת אנשים שעושים את זה הם מקצוענים, ויודעים לעשות את העבודה, לא כל כך צריכים את העצות שלי. דרור, אני חייב לשאול אותך שאלה שהטרידה אותי תמיד בנוגע לספרות בלש. איך ניגשים לכתיבה של הדבר הזה? מתחילים בפתרון, הוא רצח, ואז הולכים אחורה ומסתירים את זה? דעתי שכן. כלומר, ככה אני עושה, ולדעתי אי אפשר אחרת. במובן הזה אתה צודק לגמרי. התכנון הוא מין reverse engineering כזה, תכנון לאחור של הספר, מהסיבה פשוטה שסופו של הספר, שזה כאילו הפתרון, הוא גם תחילתו. הוא בעצם המקום שממנו הוא הפשע. במקום שממנו הספר מתחיל. יותר מזה, לי נדמה שאם הפתרון לא ידוע לך, זה לא רק שלא תוכל לשחק את משחק המתח עם הקוראים, אלא גם אם הפתרון לא ידוע לך, ואתה לא יודע מספיק על הפשע והפושע, והסיפור האנושי שמאחוריו, לא תוכל לכתוב ספר מספיק טוב. כלומר, אתה באמת צריך להבין מה עומד מאחורי הפשע הזה, ומי עומד מאחוריו. ורק אם הסיפור הזה מספיק חזק ומעניין אותך, אז הוא יעניין לך כך גם את הקוראים, את חלקם. אז הרבה מאוד שלד ועליו גדל הצמח המטפס, אבל השלד הוא גם שלד עלילתי. וגם אישי, זאת אומרת, גם, כן. ועוד שאלה שמסקרנת אותי לגבי חייו של סופר. אתה כותב כל יום כמו עבודה, כמו משרד, או שאתה כותב כשזה מגיע? תראה, כשאני בתוך כתיבה של ספר, אני כותב כל יום כמו במשרד, כלומר, לא כמו, יש לי משרד, ואני הולך לכתוב בו מהבוקר עד פעם, זה היה עד אחר הצהריים, עכשיו זה כזה עד הצהריים. כן, חופש גדול ילדים וזה. כן, 5-6 שעות ביום, אבל זה רק כשאני בתוך כתיבה של ספר, ואני לא כל הזמן בתוך כתיבה של ספר, כלומר, סיימתי לכתוב את אמונה כבר, כבר הספר התפרסם לפני שנה, התחלתי לכתוב מאז ספר חדש, אבל ככה זה בשלבים ראשונים. אני מקווה שעוד מעט אני אכנס ממש לתהליך של הכתיבה שלו, הכתיבה היומיומית, אבל ככה, הנה, אתם רואים, אני מדבר איתכם באמצע היום. תודה לך על העצירה המתודית. לא, באמת, אני מעריך את זה. תגיד, אנחנו שואלים כל אדם ואישה שמגיעים למשדר שלנו, משום חודש הספר, ואגב, איך הולך חודש הספר? איך הולך? או שבוע הספר, אתה מתארח? אתה מסתובב בדוכנים? אתה חותם? כן, הייתי פעם אחת בינתיים בשבוע הספר בשרונה, בתל אביב. אני גם עושה, אני מבקר לא מעט בספריות בחודש הספר. יש לא מעט אירועים שבהם סופרות וסופרים פוגשים את הקוראים של הספריות הציבוריות. בינתיים נחמד, קשה לי, אין לי דרך להשוות לשנים קודמות, אבל תמיד נחמד לפגוש את הקוראות והקוראים. ומה אתם מבקשים? אתם מבקשים המלצה לספר? כן, בדיוק. איך ידעת? במקרה הכינות? לא, אבל אני אגיד לכם, ככה אני אשלוף מה, כזה, באמת מהדברים שקראתי אחרונים. אז אני רוצה להתקיל אותך טיפה. כן, כן. ספר חדש יחסית וספר קלאסי חובה. או ישן חובה שלא בהכרח אנשים מכירים.
אז תראו, אני, אז ככה, יצא לא מזמן, לפני משהו כמו, נדמה לי, חודשיים, בגלל שגם דיברנו על בלשים, וזה אני כן אמליץ, למרות שזו ה... אלה לא הספרים היחידים שאני אוהב, אבל אני כן אמליץ על, על רומן בלשי. לפני חודשיים יצא רומן בלשי של סופרת אנגליה קלאסית, מלכת ספרות הבלשים האנגלית אחרי אגת הקריסטי, קוראים לה פי.די. ג'יימס, או קראו לה פי.די. ג'יימס, היא נפטרה כבר, ויצא תרגום לעברית של אחד הרומנים הכי מעניינים שלה, שנקרא לא עסק לאישה. זה הרומן הראשון שבו היא מציגה, רומן שנכתב בתחילה שנות ה-70, והיא מציגה בו בלשית פרטית ראשונה, צעירה, בחקירה הראשונה שלה, שמה קורדליה גריי. רומן נורא נורא מעניין, שעוסק גם באמת בשאלות מגדריות כאלה של מה זה אומר לו עסק לאישה, האם הדבר הזה של להיות בלש או בלשית, זה כן דבר שאישה, בעיקר אישה צעירה, יכולה לעשות, או שצריך להפוך לגבר מזדקן, כמו חלק גדול מהבלשים, כדי לעשות את זה. רומן בלשי סופר מעניין, הוא מתרחש בקיימברידג', הוא קצר ונורא מעניין, אני ממליץ. לא עסק לאישה, וזה לא ספרות נשית. כן, חוץ מזה, קראתי ספר סופר מעניין של... הוא לא פרוזה, הוא עיון או בין עיון לפרוזה של סופרת ישראלית בשם תמר ברגר. הוא נקרא הצידה, והוא בעצם ספר שעוסק, כותרת המשלה שלו זה נופי שארית בישראל. הוא בעצם מין מסע בישראל, אבל עם רוב המסעות שאנחנו עושים בישראל זה מין נגיד מסעות לאתרים היסטוריים כאלה או אחרים, או במקומות בעלי חשיבות כזאת או אחרת. תמר יצא למסע בין אתרים שבהם אנחנו תומנים או מאבדים את ההשפע שלנו. אתרי התמנת השפע, אבל משם יוצא לאיזה מסע, הייתי אומר קצת יותר סימבולי, למקומות שבהם החברה הישראלית שמה בצד, מנסה להדחיק את מה שהיא כבר לא משתמשת בו. היא הזכירה שם את חיריה שכבר מזמן הפך לפארק? ברור, כן? ברור, זה אחד הפרקים הראשונים בספר. ספר נורא נורא מעניין שבכלל מעלה את השאלה הזאת של מה זה השפעה, איך אנחנו מגדירים מה השפעה ומה לא, ומה אנחנו עושים. זבל של מישהו אחד, זה אוצר של מישהו אחר. היסטוריה, למה אתה זורק דברים? מה אתה זורק? מה נשאר איתך? מה אפשר ללמוד משק זבל של בן אדם, של משפחה? בטח. ומה אפשר ללמוד מהזבל שחברה מייצרת? כן. או ממה שחברה הופכת להשפעה. אז זה הצידה של תמר ברגר, וההמלצה השנייה, לא עסק לאישה, דרור משעני. המון המון תודה. המון תודה לך. האם אתה רואה את עצמך משנה ז'אנר בעתיד? אני רואה את עצמי משחק עם הז'אנר, כמו שעשיתי קצת בשלוש, הוא מין רומן מתח, אבל לא בדיוק רומן בלשי, אז בינתיים אני רואה את עצמי בעיקר משחק עם הצורה הזאת, אבל נעים לי בתוכה בינתיים. כיף. דרור, המון תודה ובהצלחה עם הכל, עם הסרט, עם הכתיבה הנוכחית והבאה. ונשמח לראות אותך בספרייה, קורא עוד. בשמחה. תן לך טיפים אם אתה רוצה. תודה, להתראות. יאללה, ביי.